עוד פעם, עוד פעם, רון, נו, מה, אני עושה סרט, אתה מסתיר. שנייה, אני בן אדם צריך לנוח שנייה. איפה? 1, 2, 9! אבל אתה קרוב מדי. אחת, שתיים! אחת, שתיים! רגע! אחת, שתיים! את מצלמת? כן! ממורי קארדרו, נו. אחת, שתיים! אחת, שתיים! בום! רגע, יפה, להציג! פגעת בנועם!